האורחים שלנו הפעם הם שלושה. קרן הדר הזמרת, טל סמנון הפסנתרן, לידי יאיר היידו. איך להציג את יאיר? מומחה לחיים הטובים, מומחה ליין ומומחה לתרבות צרפת. זה בסדר? אפשר לומר. יש לנו שבעה גיבורים. אני הכנתי נייר בשביל לא לשכוח. אז זה ככה. ז'אק פרוור המשורר. קוסמה, יוזף קוסמה המלחין. פולנק המלחין. אדית פיאף, הזמרת, צריך להגיד. מונטן, הזמר, צריך להגיד. מרסל קרנה, בימאי הסרטים. וז'אן קוקטו, איש כל האומנויות ביחד. אגב, רובם קבורים בפר לשז, בית הקברות המונומנטלי הזה של גדולי האומה של פריז. ורובם בני אותו מחזור. הייתי רוצה להתחיל לקלף את הסיפור שלנו עם פרוור, פרוור המשורר. טוב, פרוור בהחלט הדמות שאנחנו גם נדבר עליה היום היא מלא שלכת. משורר, סופר, תסרטאי, אנחנו נראה שהכל מתחבר בז'אנרים שונים, גם דרך הקולנוע, גם דרך השירה. קצת בסוריאליזם בתחילת דרכו, איש שבאמת... כשיצא פרול בצרפת ב-45. כשיצא פרול, יש לנו את זה בהוצאה עתיקה נהדרת. זה ממש ההוצאה כמעט המקורית? כן, כן, ההוצאה המקורית של פרול. יאו, אני מתרגש. וואי, וואי, וואי. אז פרול יצא ב-45 סנסציה בצרפת, כי בחיים לא כתבו ככה. מצד אחד מאוד פשוט, מאוד בשפת היומיום, שפה דיבורית, פריזאית מאוד. המון משחקי מילים, ניאולוגיזם, כל מיני הצללות, ממש בצורה שלא כתבו כך. וכמובן, צריך לומר שפרוור היה לו מזל שהוא פגש את קוסמה, והיה לו מזל שאיב מונטן, ובקיצור אנחנו נראה שכל הדמויות הללו הן יוצרות מקשה אחת. אתה יודע, אני פותח את הספר הזה, אגב, שהוא מרכושו הפרטי מספרייתו של ז'קי ברקן, הבימאי שלנו, ואני מסתכל, אני לא מומחה גדול לשירה צרפתית או לשפה הצרפתית, אבל אני מבין כל מילה. הוא כותב נורא פשוט. נורא פשוט. זה בדיוק סוד ההצלחה, זה הפשטות, אבל לא להתבלבל בין פשטות לפשטנות. זה מאוד פשוט, כי בסופו של דבר הכי מסובך זה לעשות דברים פשוטים. כתיבה קצרה, בכלל אנחנו נדבר על השנסון הצרפתי קצת, אז האבות המייסדים זה ורלן, זה רמבו, זה בודלר, אבל אחר כך כמובן פרוור, ועוד ניכנס יותר מאוחר גם לאלה שבדורות המאוחרים יותר, אבל בסופו של דבר מדובר באמת בשפה פשוטה, בשפה יומיומית, אבל שמאחוריה יש מחאה, יש לעג למלחמה, יש שירים ממש נוקבים, גם הרבה דברים של אהבה של בינו לבינה, אבל הרבה מאוד בסימבוליזם, בהחלט כתיבה חדשנית. ואתה יודע, יאיר, שכדי להלחין שירה, כדי להלחין, נקרא לזה פזמון, זה באמת לא המילה היפה, פזמון, פזמון של פרוור, אבל כדי להלחין פזמון, רצוי שהפזמון יהיה כל כך פשוט. לחלוטין. גם שוברט, כל הגדולים בחרו מילים פשוטות, שהמילים נשגבות ומורכבות, כמו גספר לנוי, לך תעשה מזה שיר. אתה לא יכול לחבר מזה משהו לשיר. אנחנו היינו רוצים לפתוח בשיר, לא גיבור התוכנית שלנו, גיבור התוכנית, כפי שאמרת, זה עלי שלכת, או עלי השלכת. אנחנו רוצים בשיר אחר של הצמד פרוור קוסמה, שעל קוסמה נספר קצת אחר כך, ושם השיר הוא ברברה. מי תרגם אותו לעברית? מלי שנעמי שמר. בוודאי, נעמי שמר. אבל תגיד לי אתה, איך אפשר לתרגם לעברית את רפל טועה ברברה? דווקא נעמי שמר מצליחה לא רע. יש לי לפעמים אולי השגה פה ושם על דברים אחרים, אבל בברברה היא מעבירה בצורה יוצאת מן הכלל בדיוק את המתח הזה, את האהבה הזאת הנשגבת, המלחמה, הברסט. כן, כן, זה כן, אבל הפזמון החוזר הזה, הסלוגן הזה שחוזר כל הזמן... רפל טועה ברברה, רפל טועה ברברה, זה לא הולך. זה קשה, זה רק מצלצל בצרפתית. זה רק בצרפתית. נא זכרי ברברה, גשם אז ניתח על ברסט, כל היום ואת הלכת, ופנים של אושר לך פרועה ויפה במטר. נא זכרי ברברה, גשם אז ניתח על ברסט, איך עוד
אותך פגשתי ברחוב פתאום והחייכתי ואת לי חייכת נא זכרי ברברה אני אותך איני מכיר גם את לא הכרתי נכלל נא זכרי, נא זכרי גם את איך בבוקר ההוא אדם בצל בית נחבא ויקרא פתאום בשמך ברברה את אליו נחפזת יפה סוערה ופרועה משמחה וממתה הוא את זרועותיו לך פרס נא זכרי כל זאת ברברה אל נא תשאלי למה זה קולי ירעד בדברי כך אלייך הן היית אחותי ברברה האוהבים תמיד אחים לי גם אם נסתר ממני שמו נא זכרי ברברה זכרי נא איך ניתח לו הגשם איך על פנייך השמחים על בית הנשק ניתח על העיר על הנמל ועל ספינת הקרב או ברברה הקרב היה איוולת, מה נעשייך עכשיו? היי, הלכת לי במטר של אש ודם. וזה שבאהבה בזרועותיו אותך אחז, האם מת או עבד? אולי עודנו חי, או ברברה. על ברסט יורד הגשם, זו לא אותה העיר, זה לא אותו מטר, זה רק הבכי המר של אבל לא נוחם. זו אפילו לא סופת, עופרת אש בדם, העיר שותקת, על החוף רובצים אבים, אבים נעזבים, שמתו מות כלבים. כלבים שהתבגרו הרחק הרחק מברסט עיר שהייתה לאין המון תודה לקרן שהשאירה את כולנו כאן עם עיניים נוצצות ולטל, שלא רק ניגן נפלא, אלא בעצם גם עשה את העיבוד הזה, שזה עיבוד מדהים, פעם ראשונה שאני שומע אותו, ואני כולי נפעם ממנו. אז שמענו ברברה כחול לבן עם נומי שמר ועם העיבוד היוצא מהכלל של טל. תודה קרן, תודה טל. יאיר, אתה עוד עם עיניים נוצצות. מה לומר? שיר כזה, ביצוע כזה? אבל אנחנו צריכים לדבר עכשיו על קוסמה. יוזף קוסמה, הפרטנר של פרבר. נולד בהונגריה ו... ודרך גרמניה מגיע לצרפת ב-33, יהודי כמובן, אז גרמניה לא ממש מתאים. צרפת מקלט בשבילו, מזל שיש לו את פרבר שמציל אותו ושומר עליו. וקוסמה מעניק לו בחזרה. כן, החברות עם פרבר הייתה יוצאת מהכלל ותספר לנו על זה אחר כך. אבל אני עוד הייתי רוצה להתעכב קצת על ילדותו בהונגריה. הוא מהמשפחה של שולטי, המנצח הידוע, והוא השתלם אצל לאו ויינר, שהיה בעצם המורה של המורה שלי וינצה, והוביל כאן שלשלת שלמה של פסנתרנים שגם הגיעו לישראל. אז הוא מוגן על ידי, בהתחלה על ידי פרבר, אבל אחר כך בסוף הוא צריך לנסוע בכלל לאלג'יריה, והוא מוגן ורק חוזר אחרי המלחמה. אבל בסופו של דבר בנס הוא ניצל כמו רבים אחרים, אבל עדיין הרוב לא. ואתה יודע, הנאצים לא רק
שרדפו אותו, אלא גם אסרו עליו להשתתף במעשי האומנות, ופרבר הצליח להרים עליהם ולקבל ממנו מוזיקה לסרטים שהם לא ידעו שזה ממנו, מקוסמה. בוודאי, הוא היה תחת שם זה, לסרט של קרנה, הוא היה תחת השם של ז'ורז' מוקה, אני חושב, אבל רק יותר מאוחר ידעו שבעצם ז'וזף קוסמה היה אותו השם. זה מעניין, כי אתה מזכיר עכשיו את הדמות השלישית, קרנה, שביים את הסרט המאוד מפורסם, ילדי גן העדן, וגם את הסרט שערי הלילה. לפורט דלנווי, שערי הלילה, שזה הסרט שממנו צמח השיר שלנו עליה שלך. Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement sans faire de bruit et la mer efface sur le sable les pas יאיר, איך היית מגדיר את הסגנון המוזיקלי של ההונגרי הזה, קוסמה שבא לפריז? הוא כותב שנסונים? קודם כל יש פה ולס מקסים, יש פה גם סגנון שמתחיל במקור כנראה ממרש, אבל אני לא יודע להגיד שזה ממש הונגרי. זה איזה מלאנג' כזה, אבל שפשוט תפור ככפפה ליד. ואתה יודע, בסך הכל אי אפשר לחבר שנסון יותר טוב מזה. אי אפשר, יש פה את המתח בבנייה, ואחר כך, אגב, תמיד צחקו על השיר הזה שאין לו פזמון באמת, והוא פשוט, אז אמרו שהוא עם רגל אחת, חסר לו רגל. ומי שגילתה אותו הייתה כמובן הגיבורה הראשית של התוכנית שלנו, שהיא אדית פיאף. האימא הגדולה של השנסון הצרפתי, אני חושב שכל אדם ישמע ממש קדנצה אחת, והוא מיד מזהה שזאת אדית פיאף. אדית פיאף יש לה את היתרון הזה של קול כל כך ייחודי, ונוכחות בימתית כל כך גדולה. אגב, יצא סרט לא מזמן מקסים על חייה, בכלל סיפור מדהים. סיפור אפשר, חיים בלתי אפשרי. בלתי אפשרי. אתה תספר לנו קצת אחר כך. בוודאי. אבל היא בעצם המגלה הגדולה של איב מונטן, שהיה בין השאר גם המאהב שלה. נכון. המאהב הצעיר. המאהב הצעיר היא באמת הדור שטיפה לפני כן, כי התחילה עוד לפני המלחמה. מונטן מגיע לפריז רק ב-44, וכמובן שבהתחלה צריך להיות מוכר, אז הוא המחמם פחות או יותר של אדית פיאף, ואדית פיאף לא יכולה לעמוד בשרם שלו, והוא בקריזמה שלה, והם הופכים להיות באמת אוהבים ומאהבים במשך שנתיים, נדמה לי. הסברה אומרת שאדית לא יכלה כזאת דמות להפעיל עליה, אז הם נפרדו ב-46, אבל אהבה גדולה. Aujourd'hui tant que tu te souviennes des jours heureux nous étions amis. En ce temps-là la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes se ramassent à l'appel, tu vois, je n'ai pas oublié. Les feuilles mortes se ramassent à l'appel. Les souvenirs et les regrets aussi. Et le vent du nord les emporte dans la nuit froide de l'oubli. Tu vois, je n'ai pas oublié la chanson que tu me chantais. C'est une chanson qui nous ressemble. Toi tu m'aimais et je t'aimais. Nous vivions tous les deux ensemble. Toi qui m'aimais, moi qui t'aimais,
Mais la vie sépare ceux qui s'aiment tout doucement sans faire. Sur le sable, les pas des amants désunis. יאיר, עכשיו הגיע הזמן אל הגיבורה הראשית שלנו, אדית פיאף. נולדה ברחובות של פריז, פשוטו כמשמעו, ברחוב. ממש ברחוב. כן, זה אדית פיאף, אז 1915, מלחמת העולם הראשונה, משפחה ענייה מאוד, רובע 19 בפריז, ממש על יד תחנת המטרו שם. בניגוד לאחרים שהגיעו ממקומות משפחות יוקרתיות, אדית ביאף בדיוק ממש ילדת השפטות ופחים, אבל תראו משם איך הגיעה אל ההצלחה הגדולה בזכות הקול שלה. ואולי גם בגלל החיים האלה למודי הסבל. קשה לעלות על הדעת חיים טרגיים יותר מזה. קשה לעלות. היא איבדה את התינוקת שלה כשהתינוקת הייתה קטנה. כל מי שהיא התקרבה אליו מת או בתאונת מטוס או בתאונת דרכים או אני לא יודע ממחלה. אני ראיתי בשום מקום את רשימת המחלות שהיו לה. אפשר למלא עם זה ספר. לחלוטין. ממש איוב. איוב בוורסיה נשית. ועדיין, אם מסתכלים על אדית פיאף הסובלת, עדיין כששומעים את הקול שלה, מבינים שיש מתנה אחת שהיא קיבלה, ואולי בשביל זה... לא יודע. וכתוצאה מזה האמת הזאת של השירה שלה יצאה, וכאשר היא שרה את עליה שלכת, זה היה מאוד מאוד שונה מאיב מונטן. כל השרם הזה, איך הוא, כמו אפוטרופוס של הסיטואציה, אצלה זה היה... כן, אצלה זה הלב, אצלו הוא זן מאוד. אנחנו אולי יום אחד נדבר על ברסנס או על ברל, אנחנו גם נראה את הדיכוטומיה הזאת. ממש היא רגש כולה, היא התפרצות הרגש. היא מונטן הרבה יותר שקט. ואיזה אינטנסיביות. אנחנו נבקש עכשיו את קרן ואת טל לשיר ולנגן את עלי שלכת, עלי השלכת בעצם צריך לקרוא לזה, לפעימות, בשפה הצרפתית, עם העיבוד לפסנתר של טל. Je voudrais tant que tu te souviennes des jours heureux où nous étions amis. En ce temps-là, la vie était plus belle et le soleil plus brûlant qu'aujourd'hui. Les feuilles mortes s'amassent à la pelle. Tu vois, je n'ai pas oublié. Ceux qui s'aiment tout doucement.
איך שקרן שרה את זה, כמו רקויים. נפלא. והעיבוד של טל, סיפרת שכל נגן ג'אז איבד אותו, היה מהיפים ביותר ששמענו אי פעם. תענוג. אני רוצה להראות לך משהו שאבא שלך הראה לי, אבא שלך זה אנדריה היידו לצופה, ומשהו שאתה הזכרת, שבעצם השיר הנפלא הזה נולד בעצם כמו איזה מרש קומוניסטי מווינה. אבא שלך אמר שזה היה מרש קומוניסטי בווינה. ואבא שלך דיבר על קוסמה בשנאה גדולה, והוא אמר שזה היה משהו כזה. הוא אמר שזה גניבה מוחלטת. כך הוא טוען. כך הוא טוען. הוא ממשיך לטעון. ובכל זאת, קוסמה חיבר את גדול הלהיטים. הוא חיבר את גדול הלהיטים. כשפיאף ניסתה להתאבד, הוא עבר שוק נורא. ויחד איתו גם פולנק, המלחין, שהחליט לחבר אומש לפיאף. ושפולנק כותב אומש לפיאף, הוא משתמש דווקא במוטיב של עלי השלכת, שזה בעצם שיר שמזוהה יותר עם מונטן. והקטע הזה שנכתב על ידי פולנק הוא כל כך מזעזע, הוא כל כך נוגע ללב שיש בו את כל הטרגדיה של פיאף. אגב, קוקטו שהיה חבר שלה ומעריץ שלה, אתה יודע מה קרה לו? יום אפילו לא עבר מאז שמתה והוא מת. כמה שעות הוא קיבל התקף לב. ואתה יודע מה קרה עם פולנק? הוא מת באותה שנה. הוא איבד את פיאף, הוא איבד את קוקטו, לא היה טעם לחייו. 63, אוקטובר 63 היום. והשאיר לנו את האומאז' האדית פיאף, הבא לי שכח הזה.
זה עצוב. אתה יודע מה חשבתי, יאיר? יוזף קוזמה הגיע לפריז ב-33. אתה יודע מה היה ב-33? אבא שלי עלה ארצה. תאר לך שהוא היה ציוני קוזמה והיה עולה ארצה, אז היה מחבר את שירי העמק, וזה מה שהיה נשאר לנו ממנו. אבל הוא בא לפריז, פגש שם את פרבר, את קוטו, את כל החבר'ה, וכתב את עליה שלכת, את גדול הלהיטים של כל הדורות. מה אתה אומר? קודם כל, כנראה שזה הגורל שלו ושלנו אגב, לא הונגר היחידי שהגיע לפריז. עם, אפרופו אבא שלך, אבא שלי גם הגיע לפריז, אמנם מאוחר יותר ב-56. אז הנה, הונגרים שעוברים, הנה, אבא שלי גמר בישראל, קוזמה גמר בפריז, אבא שלי לא חיפש את הפרסום, אבל הוא מצא את ישראל ואותי.